שלום לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל ענייני היום. שוב, שיא נדבקים בקורונה מאז פרוץ המגפה בישראל. כמעט 2,000 חולים מאובחנים חדשים ביום. מספר החולים הפעילים הגיע לשיא חדש, 31,011 בני אדם. מינויו של הפרויקטור, פרופסור בני ברבש, טרם נחתם, אבל הוא כבר מפשיל שרבולים ומתחיל לעבוד ולחקור את הטיפול במגפה עם גורמי המקצוע הרלוונטיים. מיד אנחנו נרחיב בעניין הזה, אבל לפני כן הערב הותר לפרסום כי לוחם צה"ל נהרג בתאונה במהלך התהפכות רכבו. פרשננו לענייני צבא וביטחון קובי פינקלר, אתה עם הפרטים. כן, אנחנו מדברים על תאונה שאירעה היום אחר הצהריים בהר דוב, כאשר רכב של צה"ל שיורד במורד ההר הגבוה הזה מתהפך. כתוצאה מכך רב תורה איסר אל גזר ממושב רנן, איש חטיבת הנחל, לוחם בחטיבת הנחל, נהרג. עוד קצין נוסף נפצע באורח בינוני. האירוע הזה מתוחקר. בכל מקרה בצהל מדברים על, בוודאות על כך שמדובר בתאונה, ולא כפי שהחיזבאללה ניסה לפרסם בהתחלה, שמדובר באיזשהו אירוע ביטחוני מטעמה. כן, טרגדיה קשה. תודה רבה, קובי. אנחנו כאמור ממשיכים עם עדכוני הקורונה, ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. אז הנחיה חדשה של משרד הבריאות והתרבות ממש לפני כשעה קלה, הופעות חיות יוכלו להתקיים במתכונת של דרייב-אין, כלומר אנשים יגיעו עם הרכב להופעה? כן, בשורות נדרות שמאפשרות גם לחזור ולקיים חיי תרבות וגם לחזור קצת לנוסטלגיה, לא מהתקופה שלי אולי, אבל לשנות ה-70 וה-80, כאשר ההורים שלנו יצאו החוצה לחניוני הענק בכל רחבי העולם, זה היה מקובל, לדרייב-אינים גדולים, כאשר המתווה החדש יאפשר לעד 200 כלי רכב להגיע לתוך חניונים שיוכשרו לכך ברחבי הארץ. אנחנו כבר שומעים לא מעט יוזמות בקניון איילון, בראשון לציון ובמקומות נוספים, כאשר נוכל להגיע ולצפות בהופעה, היציאה לשירותים. ישראלים אוהבים לצאת המון לשירותים באמצע ההופעות, אז נוכל לצאת משפחה-משפחה, רכב-רכב, בתיאום עם הסדרנים, כך שלא יהיו מפגשים בין רכבים שונים. אבל זה הרעיון, נשב, ננקה את החלונות, את הזגוגיות של הרכב בצורה טובה, ופשוט נצפה ונהנה מהופעה טובה או מסרט טוב, בצורה כזאת שלא תסכן אותנו ולא נוכל להדביק או להידבק. כן, אין ספק שאנחנו חוזרים לזמנים מעניינים. הממשלה כאמור, יאיר, ממשיכה לנסות ולהטיל הגבלות, אבל נראה שכבר שבועיים אנחנו לא מצליחים לרדת מ-1,500 חולים חדשים ליום. נכון, אנחנו קרובים כאן ל-2,000, אבל את יודעת, מה שמדאיג אותנו יותר, זה בעיקר המספרים המכפלות. אנחנו כל הזמן מסתכלים ואומרים, גם מנסים את זהות מתמטיים, לנסות ולנבא איך נראה בתוך שבוע, בתוך שבועיים, וכך המערכת יכולה להיערך. אז אנחנו עדיין רואים שהקצב העלייה נשאר זהה, כ-7.7 חיוביים לקורונה, אבל מבחינת המספרים אנחנו עומדים על כ-2,000, בין 1,600 ל-2,000, כך שהמספרים לא מכפילים את עצמם. האם זה מנחם, האם זה מעודד? לא בהכרח. אנחנו רוצים לראות ירידה במספרים. זאת היא ההוכחה האפקטיבית לכך שהמעשים של הממשלה והגבלות פועלות, אבל בינתיים כל עוד אין עלייה אקספוננציאלית, שכאשר המספרים מכפילים את עצמם, זו מציאות שהיא קצת יותר טובה. כן. אבל היא בכל אופן, אני לא מספרת על שינוי מגמה או על איזושהי ירידה צפויה. כן, כשהיום יאיר, משרד הבריאות מודיע על קיצור תקופת הבידוד הנדרשת ממאובחנים בנגיף הקורונה ל-10 ימים לחולים ללא תסמינים. בוא נסה להסביר לנו מה זה אומר בפועל. טוב, זה מורכב מאוד להסביר את זה, גם לנו לקח הרבה זמן להסביר, וזה מה שקורה כאשר ההסברה של משרד הבריאות לא ממש דאגה להעביר את המסרים ואת המידע, אלא בעיקר להעביר לנו את המכתב המקצועי של פרופסור סיגל סדצקי. יש המון המון הבנות, העולם כולו מתמודד עם נגיף הקורונה בצורה מדהימה, כאשר נגיף שהיה לפני חצי שנה אף אחד לא ידע על קיומו ברחבי היקום, אנחנו לומדים עליו עוד ועוד דברים חדשים, ובהתאם לכך גם מעדכנים את ההתמודדויות שלנו, את הפעילויות שלנו בפועל, וכעת מה שקורה ההבנה היא שנגיף הקורונה בתוך איקס ימים, בתוך בין 10 ימים עד 14 ימים, פשוט מאבד את המשמעות שלו, מאבד את היכולת שלו להדביק אחרים. ולכן היום כבר אפשר לומר, לא צריך לעשות שתי בדיקות קורונה, כאשר כל אדם שאותר כנשא של הנגיף הזה, בין הוא סימפטומטי לבין אם הוא לא סימפטומטי, כעת הוא לא יידרש לערוך שוב פעם שתי בדיקות, זה יקל מאוד על מערך הבדיקות, ויוכלו להתמקד רק בחולים, לזהות חולים חדשים ולקצר ולעצור את היקפי
ההדבקה, ואנשים שכבר נכנסו לתוך המשחק כבר חולים, הם יוכלו בתיאום עם רופא המשפחה שלהם לצאת אחרי ספירת של פרק של מספר ימים. כשזאת באיזשהו מקום, כן, באיזשהו מקום בשורה פורצת דרך, כי אנחנו יודעים על לא מעט ילדים שלרוב הם ללא תסמינים, כלומר זה אומר שמעל 10 ימים הם לא מדביקים? כן, זה אומר שהם לא מדביקים, זה אומר שיש איזה פרק זמן שאחר כך הנגיף מת, כבר לא חזק ומשמעותי. אגב, גם אם בדיקות ה-PCR יכולות להראות על אותו אדם אחרי 3 שבועות, 4 שבועות, שהוא עדיין יש לו שרידים, או עדיין יש לו עדות לקורונה בדם שלו, זה לא אומר שהקורונה חיה, היא עדיין נמצאת בגוף, אבל היא כבר מתה. זו ההנחה, זו העובדה שלה הגיעו גם ארגוני הבריאות בארצות הברית וגם ארגון הבריאות העולמי. אבל ליטל, באותו משפט היו כל כך הרבה בלבולים, קיבלתי היום אין-ספור פניות מאנשים. כל ההחלטות האלו, כל הקיצורים לבידודים הללו, הם לא משנים בחירו זה והם לא רלוונטיים למגעים. יוצא מצב, זאת אומרת, למי שהיה במגע עם חולה קורונה מאומת, אסימפטומטי, יכול להיות שהחולה קורונה יצא מהבידוד, או לפני שמי שהיה איתו במגע יצא, למרות שהוא בריא לחלוטין. 14 יום בכל העולם, זה הימים שנדרשים מהרגע של החשיפה לחולה קורונה. זה נשאר ככה לגבי אנשים בריאים, וככל נראה בקרוב זה לא אמור להשתנות. כן, ואנחנו כאמור 40 ימים לפתיחת שנת הלימודים, ובמשרד החינוך התריעו כי רק מחצית מבתי הספר הותאמו לתוכניות למידה מרחוק במסגרת המשבר. כן, זה גם משהו שמאוד ממחיש את הפערים בין צפון לדרום, בין פריפריה למרכז, כאשר לדוגמה אני יכול להעיד על הילדים שלי שכמעט הלמידה האפקטיבית, הלמידה המתוקשבת לא הייתה אפקטיבית בחודשים של הקורונה, אולי במרכז הארץ שמעתי סיפורים על למידה יותר משמעותית, אבל בדיון בוועדת הביקורת המדינה שנערך היום מתריעים במשרד החינוך, כי רק 1,900 בתי ספר מתוך כ-3,600 הותאמו לתוכניות של למידה מהבית מרחוק. הם מאשימים שמשרד האוצר לא הקצה מספיק משאבים לעניין. עניין זה, אגף התקציבים אומרים שמתאימים לאישור מתווה בין הצדדים, בסופו של דבר הם רבים, הם רבים, הם אשימים אחד השני, אנחנו נמצאים כבר ממש חודש וקצת לפני הראשון בספטמבר, חודש וחצי, ועדיין אנחנו לא רואים כיצד התלמידי ישראל חוזרים למערכת הלימודים, אנחנו שומעים כל היום מתווים חדשים והצעות ורעיונות. כן. יאיר קראוס, אנחנו נודה לך בשלב הזה. תודה רבה. כאמור, שר החינוך יואב גלנט אמר בנאום בכנסת כי מספר הילדים במוסדות החינוך הפעילים שנדבקו במהלך חודש יולי עומד על פחות משליש משיעורם באוכלוסייה. לדבריו, ב-90% מהמוסדות הנגועים התגלה רק חולה אחד בלבד, כך שההדבקה לא התרחשה בבית הספר. הנה. ולכן אין הצדקה לסגירת מוסדות החינוך בתי הספר של החופש הגדול. שיעור הילדים הנדבקים הוא פחות משליש משיעורם באוכלוסייה. בתי הספר של החופש הגדול אינם מהווים מקור הדבקה. מערכת החינוך היא עוגן של יציבות בעבור הילדים, המורים, ההורים וכלל האוכלוסייה במדינת ישראל. ולפיכך, בעת הזו עמדתי היא כי יש להמשיך את קיום בתי הספר של החופש כמתוכנן בשבועיים הקרובים ועד השישי לאוגוסט, כפי שהתחייבנו. היום התקיים דיון בבג"ץ בעתירה של לשכת יועצי המס בניסיון לחייב את הממשלה להשוות את תנאי הסיוע של העצמאים והשכירים בענף הנדל"ן. הקבלנים מודאגים ממחסור עתידי בדירות עקב התנהלות איטית של ועדות התכנון והבנייה בתקופת הקורונה. אנחנו עם העדכון שלך, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. כן, ליטל, ערב טוב. היום התקיים דיון בבג"ץ בעתירה של לשכת יועצי המס בטענה שהסיוע שניתן לעצמאים צריך להשתוות לסיוע שניתן לסחירים. יועצי המס ושאר ארגוני עצמאים שהיו היום בבגץ טוענים שאין הבדל בין עצמאים לסחירים, והממשלה מפנה אותם לרעה בצורה לא הגיונית. מההתייחסות של השופט הנדל לעותרים, כנראה שבגץ לא יקבל את העתירה, צריך להגיד ההזויה הזאת, ומי שימשיך, מי שתמשיך בעצם לבצע את המדיניות הכלכלית של מדינת ישראל עם ממשלת ישראל ולא שופטי בגץ. בתחום הנדלן הקבלנים מאוד מוטרדים. ועדות התכנון והבנייה בחודש מרץ אפריל, בחודשים של הקורונה, של המגבלות והסגר, עבדו ב-40% תפוקה. הדירות שאושרו שם היו בשיעור בערך של 20% בממוצע,
מהדירות שמאושרות בזמן רגיל. הקבלנים מוטרדים מכך שזה ישפיע לרעה על היצע הדירות העתידיות, יהיו חסרות הרבה דירות. אם הוועדות לא ישכילו לפעול גם בהמשך במגבלות שיבואו כנראה בהמשך בזום או באמצעים אחרים, תהיה פה בעיה של היצע דירות. יש פה נתון נוסף שהוא מדאיג את הקבלנים, מצד שני משמח מאוד, של עלייה של מאות אחוזים בפתיחת תיקי עלייה, ועלייה של מאות אחוזים בחיפוש דירות על ידי תושבי חוץ שרוצים לעלות לישראל. מה שמייחד את החיפוש הזה היום הוא שהם לא מחפשים רק דירות יוקרה בתל אביב ובירושלים כמו שבדרך כלל קיים, אלא תושבי חוץ מחפשים דירות בכל הארץ, כנראה במקומות שיש להם שמה קרובים או מכרים, מתוך מטרה באמת לעשות עלייה. צריך גם לדאוג להיצע דירות בהתאם. מחר אנחנו נדבר על זה אגב בתוכנית הכלכלית ונביא סטטיסטיקה מאוד מעניינת שמראה שמתוך סך רוכשי הדירות בתקופת הקורונה, החלק של עובדי המדינה, אותם עובדי המגזר הציבורי, עלה משמעותית לעומת החלק של העצמאים ושכירים במגזר הפרטי שירד. כנראה שיש מגזר שבאמת מרגיש יותר בטוח עם עצמו ולא נפגע כלכלית, מגזר אחר שרוצה אולי לחכות קצת עם העסקאות האלה עד שהדברים יתבהרו. ארז, תודה רבה. שוב סדקים בקואליציה. במליאת הכנסת אושר היום בקריאה טרומית החוק לאיסור טיפולי המרה בתמיכת כחול לבן, שהצביע יחד עם האופוזיציה. אבל הזעם החרדי הופנה בעיקרו דווקא לליכוד ולא למפלגה של בני גנץ. בעקבות זאת הודיע ש"ס על החרמת הצבעות במליאה עד להודעה חדשה. כך זה נראה היום במליאה. תוצאות ההצבעה, תוצאות ההצבעה הן 42. חברים, לא מוחאים כפיים במליאת הכנסת. סדרנים, אני מבקשת להירגע. יש נהלים בכנסת, לא מוחאים כפיים. נא לשבת במקומותיכם, יש לנו עוד הצבעה להעביר. בבקשה, נא לשבת במקומותיכם, יש לנו עוד הצבעה. לשבת במקומותיכם, יש הצבעה נוספת. הלל ביטון רוזן, כתבנו, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. שוב סדקים בקואליציה, שוב כחול לבן לא מיישר את קו עם הליכוד. כן, אז למעשה בכיר בכחול לבן הגדיר את זה טוב, בעצם פעולת תגמול על אותו הצעת חוק שהליכוד כן תמכה, הצעת חוק של בצלאל סמוטריץ' כמובן, על הקמת ועדה לוועדת חקירה לשופטי בגץ. אז זה בעצם היה מעין אקט להראות שכחול לבן לא פריירים ככה כלשונה. אז אבל, באמת... אבל כמו שאתה אומר, אותה ועדת חקירה שהם התנגדו אליה, אחר כך הצידוד שלהם ביושבת ראש ועדת הקורונה יפעת שאשא ביטון, ועכשיו ההצבעה הזו, הנקודות הללו מתחברות לקו שמראות אולי בדיוק. הולכים לבחירות. בדיוק, אז כמובן, לפני שנתייחס באמת לעניין הבחירות שאנחנו עוסקים בו רבות, אני רק אגיד שהקו המחבר בין אותה ועדה שבסופו של דבר לא קמה, לבין החוק שכן עבר היום כמובן בקריאה טרומית, זה היעדר חברי כנסת מהליכוד שנמצאים. 9 חברי כנסת היום לא היו נוכחים במליאה, 11 לא היו נוכחים במליאה באותה הצבעה להקמת ועדת חקירה. כולל אגב שופטים. שרן השכל, יושבת ראש המליאה, שניהלה היום את הדיון, וגם היא לא מצביעה. לא רק, וגם השר אמיר אוחנה שהצביע בעד החוק, בעצם באופן גלוי ומובהק, הצביע בעד חוק בשונה משאר חברי הסיעה שלו. אז באמת על הדברים האלה חברי הכנסת החרדים כועסים מאוד, ולמעשה אומרים, הקואליציה שהליכוד שווה לכפרות, אנחנו עם בני גנץ סיימנו. חשוב לציין שבשבועות האחרונים בני גנץ עושה עבודת שטח מאוד רחבה במשרד הביטחון עם החרדים, מטייל, שולח בעצם את חברת הכנסת עומר ינקלביץ' בערים החרדיות, בכדי לתת כל מיני חבילות סיוע. הדבר הזה היום יכול מאוד, להיות מאוד פגע ביחסים שלו עם האוכלוסייה החרדית. וכמובן, כמו שאנחנו רואים, לגבי הסיכוי מערכת לבחירות, חשוב להגיד כמה דברים. ב-26 באוגוסט זה הדדליין בעצם להעביר תקציב. כרגע, זה עוד חודש וארבעה ימים, לא ידוע על שום דבר שבעצם יגרום לתקציב הזה לעבור. אממה,
יש אופציה לחוקק חוק שבעצם מעריך את האפשרות להעביר תקציב. גם החוק הזה כרגע לא על סדר היום של כנסת ישראל, מה שבהחלט מעלה כאן שאלה. אחד משני התרחישים ככל הנראה יקרה. או שבני גנץ ובנימין נתניהו ישבו ביניהם ויעשו מעין הסכם קואליציוני חדש ביניהם, שבעצם מנמיך את הלהבות וקובע קווים חדשים שמעתה והלאה הולכים לרבות טיפול בענייני קורונה וריבונות, או שהכנסת תתפזר. חשוב להגיד, הערכה שלנו לא אחת הייתה כאן באולפן, שככל הנראה התקציב לא יעבור, מה שיחייב את הכנסת להתפזר תוך 30 יום, אם אני לא טועה. כשזה בני גנץ שכותב היום בקבוצת הוואטסאפ של כחול לבן, עוד לפני ההצבעה, שככל הנראה יהיו לכך השלכות עתידיות. נכון. והוא יכול להיות מתכוון להליכה לבחירות, ואפשר להניח שלא החוק הזה על טיפולי המרה הוא שבגללו תתפזר הכנסת, אלא כמו שאמרת, הלל, אותו תקציב שלא עובר. אז באמת, על מה שאת אומרת, לא רק אני גם מגדיל ואומר, שר בכיר מהליכוד שאני משוחח עם מקורביו היום, אומר, הבחירות הן כבר על השולחן, זה לא משהו שמסתירים אותו, ויתרה מכך גם כבר מתחילים לדאוג ולהעביר את המסר מתוך שורות הליכוד, שההסכם בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד הוא לא חוק. זה אומר שאף אחד לא יכול להכריח את בנימין נתניהו להתפטר, ומי שערב להתפטרותו בכדי למנות את בני גנץ בממשלת מעבר עד בחירות, שזה כביכול, זה היה ערבות של עשיות החרדיות, שאומרים לנו כנראה שהיום הערבות הזאת נפלה, ולא כדאי להסתמך עליה. כן. כנראה אנחנו נחזור למצב הקודם בו היינו, שאלה אם הוא טוב יותר או טוב פחות. כן, כשעוד נקודת מחלוקת, אגב, היא יושבת ראש ועדת הקורונה, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, כשבליכוד אומרים אם אי אפשר להוציא את יפעת שאשא ביטון מהוועדה, נוציא את הוועדה ממנה, ובאיזשהו מקום מעקרים את הסמכויות שלה, של הוועדה הזו. כן, חשוב להגיד שגם כאן כחול לבן בעצם שמים מקלות בגלגלים, בעצם לסילוק שאשא ביטון מראשות ועדת הקורונה. יתרה מכך, עוד אנחנו שומעים היום מבכירים בכנסת, שלמעשה העמידה על הרגליים האחוריות של שאשא ביטון נובעת מאיזשהו קשר עמוק שיש בינה לבין חברת הכנסת לשעבר מירב בן ארי, שהיא בעצם היום מפעילה כל מיני לוביסטים למען מסעדות בתוך הכנסת. זאת איזושהי השערה שאני פחות חושב שהיא נכונה. מה שבטוח הוא ששאשא ביטון כבר רואה את עצמה באיזושהי דרך עצמאית פוליטית, או באיזושהי דרך לחזור להיות שרה בכירה יותר, וכך בעצם היא מנסה לנהוג ולפעול. יש הטוענים שזה מעט מזכיר את דרכה הפוליטית של אורלי לוי, שם כמובן זה הסתיים בטריקת דלת מול אותה מפלגה, שככל הנראה שאשא ביטון גם כאן עושה את הכל כדי שזה יקרה. הלל, תודה רבה. ראש הממשלה בנימין נתניהו הורה להוסיף לתקציב הביטחון כ-3 מיליארד שקלים. ראש הממשלה הורה על הוספת התקציב לצורך מימון הפעילות השוטפת של צה"ל, המכשול ברצועת עזה ותחומים קריטיים נוספים שאינם סובלים דיחוי. קובי, אנחנו חוזרים אליך, אתה עם הפרטים. כן, תיקון קטן שלך, זה 3 מיליארד ו-300 מיליון, סום עתק שמדובר בו. בני גנץ, מהרגע הראשון הגיע לתפקיד, מקבל כל הזמן בקשות מאביב כוכבי, מהרמטכ"ל. אני צריך תקציבים נוספים. המציאות אחרת בשטח, הפעילות הטכנולוגית שונה מבעבר. גם הגדר סביב רצועת עזה לא הושלמה, וגם פעילות נוספת, למשל לדוגמה של איראן וסוריה וכל המרחב הזה, וכל האזור של לבנון, וכמובן כל הנושאים הטכנולוגיים האחרים שישנם בצה"ל ומערכת הביטחון, ונוסיף לכך את כל הנושא של הקורונה כמובן. וראש הממשלה הולך איתו יד ביד, עין בעין, מבין אותו את אביב כוכבי, השניים הללו מאוד מתואמים, כוכבי ונתניהו. אני יודע, לא יכול לומר בוודאות אם זה מעל ראשו של בני גנץ או מתחת לראשו של בני גנץ, אבל ברגע שנתניהו, כראש ממשלה, נתן את הגושפנקה, נתן את החותמת, הכסף הזה יועבר למערכת הביטחון, והם יכולים עכשיו קצת לנשום לרווחה, 10 מיליארד או 12 מיליארד שקלים, זה בהחלט כסף משמעותי. כסף משמעותי. קובי, תודה רבה. אתה תשוב אלינו בהמשך. בהמשך המהדורה נביא לכם את סיפורו של בית הכנסת העתיק בשכונת הבוכרים שעומד בפני הריסה. המתפללים מנסים להיאבק בכל הכוח כדי להשאירו על תילו. הנה קטע מתוך הכתבה. ותשובה ותפילה. וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. גזירה, כך מגדירים המתפללים בבית הכנסת ארבלים בשכונת הבוכרים בירושלים,
את הכוונה להרוס את המקום הקדוש הזה שבנו הסבים שלהם לפני עשרות שנים. עוד ארבעה ימים, אני בן 84, הבית הכנסת הזה בן 84, אולי עוד ימים אחדים יותר. בתשעה באב. זה היום האחרון לפינוי. איך? אין לי הסבר טוב. נכון, זה מת ליפול. נכון, זה מתקלף. אבל אתה יודע שעל העץ רימון הזה כתב אלי אמיר פסקה שלמה בספר שלו, כי הוא חשב שזה מיוחד. תנו לייחודיות, תנו סבלנות. תשאירו את בית הכנסת. כן, הכתבה תשודר בהמשך המהדורה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה שוב עם המספרים המדהיגים של התחלואה בקורונה, הפעם בארצות הברית, וגם עם הקהילה היהודית שמבקשת מישראל סיוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, האם מסתמן מפנה בניהול משבר הקורונה? המל"ל, המטה לביטחון לאומי, קורא להטיל סמכויות נרחבות על הרשויות המקומיות בטיפול במשבר התחלואה, ומצטרף אלינו עכשיו האלוף במילואים ישראל זיו, ראש אגף המבצעים לשעבר. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כאמור, עם פרוץ המשבר, אתה בסיוע קצין אמן ממרכז המידע למערכה בקורונה, למעשה הגדתם צוות וולונטרי מכל התחומים הרלוונטיים שינסה לייעץ למדינה, נכון? כן, זה מדויק, זה לא רק קצין מאמן, זה היה הרבה קצינים, כולל פיקוד העורף, אבל בהחלט הבנו בשלב די מוקדם שהצורך הניהולי מחייב במין משבר מן הסוג הזה, מורכב מן הסוג הזה, מחייב לייצר תמונת מצב, ובאמת חברו הרבה מאוד גופים אזרחיים, פרופסורים, מכונים, והקימו יחד איזושהי מערכת, או עשו הסבה יותר נכון למערכת, שתהווה מתכונת של תמונת מצב לפיקוד ושליטה יעיל על הקורונה. אז באמת ניסיתם לגבש איזושהי תמונת מצב, מה המסקנות שאליהן הגעתם, והאם לדעתך המלחמה בקורונה מנוהלת כמו שצריך? אז קודם כל, המסקנה העיקרית שהגענו אליה, או הבנו אותה די מוקדם, שמאחר ומדובר פה על משבר מתמשך, השחקן המרכזי במשבר הזה, בניהול המשבר הזה, הם הרשויות המקומיות, הם פשוט ראשי הערים. הם יודעים הכי טוב מה נעשה אצלהם, איפה הבעיות, איפה בתי הכנסת, איפה יש את המסעדות, איפה יש את המקומות בילוי. הם הכי קשורים לשטח ובאמת יכולים לנהל את המערכת של הקורונה בצורה מדודה ושקולה ומדויקת. לצערי הרב, הדבר הזה לא היה כל כך ברור בתפיסה הממשלתית, ואפילו עד היום. תראי, אנחנו כבר חודשים רבים בתוך הקורונה, כמעט 5 חודשים בתוך הניהול הזה, ועד היום למעשה המערכה הזאת, או המשבר הלאומי הזה, מתנהל בלי שבעצם לראשי הערים יש סמכויות ברורות. למה הדבר משול? זה כמו לנהל מלחמה בלי מגדים, זה פשוט בלתי אפשרי. לא ניתן לנהל 9 מיליון אזרחים, 256 רשויות, ואת כל מה שמתנהל במדינת ישראל, במקום אחד בירושלים. זה פשוט בלתי אפשרי. כשמה באמת אתה חושב על הטענות החוזרות והנשנות שמבקשות להעביר את סמכות העל למשרד הביטחון? קודם כל, בואו נשים את זה על השולחן. משרד הביטחון, יש לו גופים, והוא נערך לנושא הזה של פנדמיה הרבה מאוד שנים, לדעתי סדר גודל של פחות משנה לפני שפרצה המגפה כאן, היה אימון כזה במשרד הביטחון. בכלל, יש לו אחריות על חירום לאומי, ואגב, זה נקרא טבק או טיפול באירוע בלתי קונבנציונלי. זה לא משנה, אגב, אם זה טרור בידי אדם או שזה בידי חיידק, זה ממש לא משנה. ומשרד הביטחון ערוך לזה. כל הגופים שלו, כל המערכות שלו ערוכים לטפל בנושא הזה בראייה חירומית. אבל גם אם לא שמים את זה על משרד הביטחון, שלא ברור לי כרגע מה הטעם המקצועי, אני, טעמים אחרים, אני לא מומחה לזה. עדיין, ורוצים לנהל את זה בראייה בין-משרדית, זה בסדר גמור בתנאי אחד, שיש לזה רמטכ"ל, שיש לזה מפקד מלמעלה שבאמת עוסק בזה, שיש לזה מערכת אופרטיבית, ושיש לזה דרג טקטי, שזה בעצם הראשי הערים. כשעכשיו אי אפשר לנהל את המערכה הזאת בלי ראשי הערים, זה פשוט
לא מקצועי, כן. ממש לא מקצועי. כשעכשיו, כשככל הנראה ימנו את פרופסור גבי ברבש לפרויקטור, יהיה סדר לדעתך בכל הבלגן שמתחולל בתהליך קבלת ההחלטות? ממש לא. אם הוא לא ימונה מתחת לראש ממשלה, שיש לו סמכויות על המשרדים השונים, כאשר כל המשרדים כפופים בניהול הקורונה לכתובת אחת, אם זה הוא או מישהו אחר, אין שום סיכוי לעשות בזה סדר. אם הוא יהיה במשרד הבריאות, בסדר, הוא יתאם בין קופת חולים זאת לאחרת, יעשו יותר בדיקות, אבל זה לא משבר של משרד הבריאות, זה משבר לאומי עם בעיות שקשורות במשרד המשפטים, בתקציב, ברווחה. איך הוא יכול לעשות את כל זה במשרד הבריאות? זה פשוט בלתי אפשרי, זה ממש כאילו חוסר הבנה מוחלט. כן, הדברים ברורים. אלוף במילואים, ישראל זיו, תודה רבה לך. תודה וערב טוב. היחידה הטכנולוגית של חיל האוויר יוצאת מהצללים. מפקדה ברעיון ראשון מספר על מערכות השליטה הייחודיות של החיל. קובי פינקלר, אתה פגשת אותו. כן, אכן, יחידה טכנולוגית שבפעם הראשונה נחשפת כאן לראשונה, יוצאת מהצללים, כפי שהוא מגדיר לי אותה, ואותם בחורים צעירים, אותם חיילים צעירים, למעשה מפתחים את כל מה שקשור בטכנולוגיה של חיל האוויר. ראי לדוגמה, כל מטוס, כל מזלת, כל רחפן שטס באוויר, הם יודעים עליו לפי האלגוריתמים שהם מפתחים. כל שיגור מרצועת עזה, שאנחנו יודעים כמה שניות ואיכן ניפול, הכל פרי תכנון שלהם. כל מה שנעשה מסביב, התאום, הקשר, הקשר המוצפן, היחידי בכל העולם שיודע את הדברים הללו, הוא המפקד הזה, יחידת גלילאו, ואנחנו פגשנו אותו אתמול, הנה הכתבה. החזית הטכנולוגית תופסת יותר ויותר תאוצה ותנופה במערכת הביטחון ובצהל, ועכשיו נחשפת לראשונה היחידה הטכנולוגית של חיל האוויר, אופק 324, שיוצאת מהצללים. ראש פרויקט גלילאו, תכנון ושליטה בחיל האוויר, רב סרן צחי, מספר על מאפייני היחידה, על יכולותיה ועל משימותיה בעת הזו. מדובר בעצם ביחידה מבצעית טכנולוגית, שנותנת מענה לכל הצרכי מחשוב, כולל הנדסה, פיתוח, מחקר, אלגוריתמיקה כמו שציינת, לחיל האוויר, עם כל הדרישות המבצעיות, והדבר הזה בעצם מקיף מספר עולמות תוכן, אם בעולם של הגנה על העורף, אם בעולם של הגנה על שמי המדינה, פיתוח למטוסי קרב, עולם התכנון והשליטה ועולמות נוספים שלצערי אנחנו לא נוכל להרחיב בהם. צריך להבין. התהליך כולו מבוסס תוכנה מתקדמת שנכתבה ופותחה ביחידה. אין לה אך ורע בעולם. הכל כמובן עם בקרות אנושיות. היכולת של אנשי היחידה מדהימה. אולם צעירים בשנות ה-20, בוגרי תלפיות ויחידות נוספות, כשהאתגר שלהם הוא לייצר דברים, פיתוחים ומתקנים שלא היו עד כה. משהו בסגנון של לחשוב מחוץ לקופסה. כל יום נדרשת מהמשימה כזו, והם עומדים בתנאים מסתבר. לאחרונה גם הקימו בחיל את המשלט, שהוא למעשה תא שליטה של יחידת אופק 324, המאחד בזמן אמת את כל המערכות כפי שמספר רב סרן צחי. כאשר יש את הוקטור בתוך יחידת אופק של מערכות חכמות בתוך היחידה, ולאפשר את כל הדבר הזה שראינו פה, לעשות אותו בצורה כמה שיותר אוטומטית, וכמה שיותר ממשק אדם מכונה מקסימלי, כדי להצליח ולאפשר לשולט המבצעי ולמתכנן המבצעי ולעוד גורמים נוספים בחיל את העצמה שלהם. תוכנית גלילאו הוא תוכנית גדולה מאוד. מובאים אליה כל הנדבכים המבצעיים של תכנון ושליטה, החל מרגע התכנון ועד סיום הפעולה. הכל באחריותנו, מסכם רב סרן צחי ומוסיף. חיל האוויר הוא גדול, יש הרבה מאוד עשייה משותפת עם כל הגורמים בחיל האוויר. ביחידת אופק אנחנו אמונים על הפיתוח, על ההנדסה, על התחזוקה וגם על מחקר כמו שציינת קודם בעולם של המערכות המבצעיות. והערב הזה אנחנו חושפים את היחידה הזאת שיצאה לראשונה מהצללים. מעניין מאוד. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו במסגרת חקירה שמתנהלת במשטרה אודות אירוע קטטה ושימוש בירי מנשק שגרם לפציעתם של פלסטיני ותושב כפר ברה לפני כשבועיים סמוך למעלה השומרון. עצרה המשטרה לחקירה שלושה חשודים, תושבי אזור בנימין, בחשד לגרימת חבלה בנסיבות מחמירות. מצטרף אלינו עורך הדין משה פולסקי מארגון חוננו. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה טוענים המיוצגים שלכם? המיוצגים שלנו טוענים, וזה גם מגובה בצילומים ובתמונות, שפשוט הם נכחו במקום. זה אזור שבבעלות של עמותה ישראלית, שרכשה את הקרקע כדת וכדין, יש שם טאבה מאושרת למקום, ומתוכנן במקום, בהמשך, להקים איזה יישוב במקום. כנראה שהפלסטינים המקומיים, אולי כתגובה לחשבו שיהיה את תוכנית המאה, דעתה מאוד לא נוחה שבמקום יש תושבים יהודים שנוכחים, מאבדים את הקרקע, ואולי בהמשך תהיה שם בנייה. בתיאום מראש, זה כבר אירוע שני שבמקום, פשוט מגיעים למקום בהמון מוסת, עם עלות, עם אבנים, ופשוט תוקפים את המתיישבים שנמצאים שם במקום. זה כבר אירוע שני בגזרה. כן. עכשיו, באירוע הזה שירה בתחילת החודש, המתיישבים היו שם במקום, הגיעו הפלסטינים, לא נתנו להם לצאת, אימו עליהם, באו לתקוף אותם באבנים, החזיקו תוריות, קלשונים. יש תמונות, אתם רואים, את הפציעות שה... שהמשטרה בעצם עוצרת את אותם מתיישבים, כשמהצד השני הפלסטיני היו איזה שהם מעצרים? אני לא יודע, הבנו שחבר'ה נחקרו, אבל אנחנו לא יודעים אם היו מעצרים. ואיפה זה עומד כרגע? מה המשטרה אומרת לכם בתגובה על המעצרים האלו? עכשיו, בתחילה הם שוחררו, החבר'ה שלנו שוחררו, כי הבינו את הסיטואציה, רואים את התמונות, זה ברור לחלוטין שעוד שנייה, לפעמים נשק זה כלי מגן. זה לא כלי התקפה, זה כלי מגן. צבא הגנה לישראל, זה נועד, הנשק נועד להגן. זה המיוצגים שלנו, הלקוחות שלנו, הם חבר'ה שבעבר היו כולם ביחידות קרביות, ואפילו בחירות, והם יודעים מתי להשתמש בנשק. הם היו בסכנת חיים, והם ירו וגם פגעו על מנת שחס וחלילה לא יערכו הלוויות אחרי זה. כן. המשטרה אחרי זה משום מה החליטה לאמץ את הנרטיב של הפלסטינים, שמידת התגובה של הלקוחות שלנו לא הייתה מידתית, והחליטה לעצור אותנו, וזה תמוה מאוד. אנחנו כאמור נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. עורך הדין משה פולסקי, תודה רבה. תודה לכם. בעקבות חשיפתה של עורכת הדין כנרת בראשי על עבירות בנייה שבוצעו לכאורה במבנה השייך למשנה, לתובעת הראשית במשפטו של נתניהו, עורכת הדין ליאת בן ארי, שלח אתמול ארגון בצלמו ליועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, דרישה לפתוח בחקירה פלילית נגדה. עורך הדין טל סמו, מארגון חוננו, שלום. שלום, ערב טוב. כן, אנחנו שמענו במהלך השבוע, גם כאן אצלנו באולפן, את השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה קורא להתפטרותה של ליאת בן ארי, גם השרה מירי רגב קרא להתפטרותה, ואתם מחליטים להגיש מכתב ליועמ"ש. נכון, אנחנו ביקשנו שיפתחו בבדיקה ושתוגש קובלנה משמעתית כנגד עורכת דין ליאת בן ארי שווקי. יש איזושהי תחושה שההתנהלות בפרקליטות ובמערכת המשפט יצרה מעין חסינות לכל הגורמים במערכת המשפט שמפרים את החוק. בסופו של יום, בשורה התחתונה, עורכת דין ליאת בן ארי שווקי רשומה בטאבו על נכס שבו יש חריגות בנייה, שפנייה של מפקח לאחראי בנושא נענתה בכך שזה בתחתית סדר העדיפויות, ומדובר בנכס שלה ושל בעלה, שמעלה גם שאלה בפני עצמה לגבי עניין, זה נכס של בעלה במסגרת עיסוקו. כשזו גם לא פעם ראשונה שיש איזשהו חשד של עבירה על החוק מצידה, אתם מקבלים איזושהי תגובה מהיועץ המשפטי לממשלה? האמת היא שבנועל התגובות הן תגובות של תלונתכם התקבלה, ושם פחות או יותר זה נגמר. אני רוצה גם לציין שלפני כחודשיים אנחנו פנינו בעניינו של שופט בית המשפט העליון מזוז, על אותם עניינים ש... ניגודי עניינים בקרב שופטי העליון. וההחלטה שבה הוא שיקר, או לא דיבר אמת, כן. במסגרת הבקשה לפסילה שלו, גם שם ליועץ המשפטי לממשלה היו שיקולים שלא לטפל בזה, או למסמס את התלונה, וזה הנועל פחות או יותר בכל פעם שפונים בתלונה, ביחס לאחד מהגורמים, מגורמי מערכת המשפט. כן, אתם גם מלווים את אותו בית הכנסת שמיד נראה את הכתבה, בית הכנסת בשכונת הבוחרים שמיועד להריסה. איפה הדברים עומדים כרגע? היום נדחתה בקשת רשות ערעור שהוגשה לבית המשפט העליון.
ניתן צו מניעה למשך תקופה מסוימת, אבל הצו הזה בוטל, וכרגע יש צו פינוי שמרחף מעל בית הכנסת. נערכו פניות גם לראש עיריית ירושלים וגם לשר הדתות על מנת שיפעלו מול היזם כדי שאנחנו נוכל אולי לעצור, אולי למצוא פתרון אחר ישים כדי להמשיך את הפעילות של בית הכנסת הזה, בית כנסת שהוקם לפני 84 שנה כן. על ידי יהדות ארביל וקורדיסטן וצפון עיראק. אז אתם כאמור מלווים את זה ותמשיכו לנסות לפעול בדרכים המשפטיות. אנחנו מקווים שמשה ליאון יתערב ויסייע לנו בעניין הזה. עורך הדין טל סמו, תודה רבה. בהחלט, בשמחה. כאמור, בית הכנסת ארבילים של יוצאי צפון עיראק בשכונת הבוחרים עומד בפני הריסה. השטח שעליו הוקם נמכר ליזם נדלן, וזה החליט להרוס את המבנה העתיק שעומד כ-90 שנה ולבנות במקומו בניין מגורים. יורם כהן מביא את הסיפור. ותשובה, ותפילה, וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. גזירה, כך מגדירים המתפללים בבית הכנסת ארבלים בשכונת הבוחרים בירושלים, את הכוונה להרוס את המקום הקדוש הזה שבנו הסבים שלהם לפני עשרות שנים. עוד 4 ימים, אני בן 84, הבית הכנסת הזה בן 84, אולי עוד ימים אחדים יותר. את הילדות שלנו העברנו פה, איזנו פה, בנינו במו ידינו. מה אתה אומר על זה שרוצים להרוס דבר כזה? בית כנסת, הורסים בארץ ישראל בית כנסת. זה לא אנושי, בית כנסת זה סמלי, בית כנסת זה דבר מקודש. רוצים להרוס לי אותו, על לא עוול בכפינו. בית הכנסת הארבלים, בית תפילה קטן, מראות של פעם, לעתים נדמה שהזמן עצר כאן מלכת. בנו אותו יהודים ציונים שעלו לארץ ישראל מארביל שבצפון עיראק באמצע שנות ה-30. למבנה הזה יש נשמה משל עצמו. יש פה אנשים שאת בית הכנסת הזה בנו בידיים שלהם, לא הביאו קבלן. החזיקו אותו במשך כל השנים, תרמו לפה כספים. זה היה הבית, זה היה הבית. פה התפללו, פה אהבו, פה הכירו. סבתא שלי, היינו מביאים אותה כל שבת לפה. היה לה פה מקום קבוע. גם כשהיא לא יכלה לבוא, היינו מביאים אותה עם כיסא גלגלים. זה היה המקום שלה. כאן היא דיברה עם אלוהים. באים לפה אנשים מהשכונה שהם חרדים, באים לפה אנשי כיפות סרוגות, באים לפה אנשים מאמינים יותר, מאמינים פחות, חסידים וחרדים וליטאים ו... כל מי שמרגיש פה בנוח בא לפה. זה בית כנסת שמקבל את כולם. זה דבר מאוד נדיר בארץ שלנו עכשיו. יש אנשים נוספים שרואים את העוצמה הרוחנית שיש במקום הזה, ואני חושב שזה מה שאנחנו רוצים לשדר כלפי חוץ. חברים, יש פה משהו אחר. מכל הארץ באים לפה לחגוג ולעשות סליחות ביחד, וקריאת מגילה באים מכל הארץ. תנו לנו להישאר כאן. להמשיך שהקהילה תבוא לכאן, שיתפעלו כאן, שיהיה, זה מקום של קהילה, זה לא סתם. אם היו עושים את זה באירופה, היו אומרים אנטישמים, לא? אל תגרור אותי לזה, אני לא יודעת. שאלה. אולי גם פה אפשר להגיד, זה סוג של אנטישמים. השטח שעליו נבנה בית הכנסת היה שייך לבני משפחת זבורוב. הם אפשרו לעולים הארבלים לבנות עליו את בית התפילה. אחד היורשים של הקרקע החליט למכור ליזם ירושלמי את המתחם הזה, והוא החליט להרוס את בית הכנסת ולבנות עליו בניין גבוה למגורים. כבר 15 שנה מתנהל משפט ואנחנו עומדים בתמיהה מול הפסיקות. כן, יש צו פינוי והריסה. הסוגיה הגיעה לפתחו של בית המשפט העליון, והיום ראש חודש אב נכנס לתוקף צו הפינוי של המקום. בתשעה באב. זה היום האחרון לפינוי. איך? אין לי הסבר טוב. זה המקום הכי חשוב לנו בעולם, ואת זה לא ייקחו לנו, לא יעזור לאף אחד. רס בן ענו, את זה לא ייקחו לנו. קדוש ברוך הוא איתנו, אל תיראום. יש לך פה דברים שאתה לא רואה בכל מיני מקומות. יש לך פה כיסא של אליהו הנביא. זה כיסא שנבנה בשנת 1936, כתוב עליו תרצב. לפני שבועיים עשינו פה ברית לבן שלי, כל הילדים שלי נימולו פה במקום הזה. גם הוא. גם אני. וגם אבא שלו. בארון הקודש ספרי תורה עתיקים, לחלק מהם סיפור מיוחד. בהיכל הזה אתה תראה ספרי תורה שהגיעו הנה
באייר תשח"ח, כאשר העיר העתיקה של ירושלים נפלה בידי הליגיון הירדני, העבירו פה את ספרי התורה שהיו בבית הכנסת בעיר העתיקה בירושלים. כאשר שוחררו השבויים מן השבי הירדני, החזירו את ספר התורה הזה הנה. הקדישו את הספר תורה הזה, קהילה קדושה, עדת הקורדים בעיר העתיקה, פה עיר הקודש ירושלים, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. זה ספר תורה שכתב חכם אברהם ברזני, האבא של הרוג מלכות. הרב אברהם ברזני, ממייסדי המקום, נראה כאן בצילום עם ראש הממשלה לשעבר מנחם בגין, הוא אביו של משה ברזני, איש הלכי, הרוג מלכות, מעולה הגרדום. הסבא שלי החליט לעלות לארץ בגיל 17. הוא הגיע לבגדד, שם הוא עצר קצת, למד אצל חכם יהודה פתאי הזצ"ל, הוא היה תלמידו המובהק. שם הוא הקים משפחה, ואחרי שהיו לו 5 ילדים, הוא החליט שלמרות שהפרנסה מגיעה, זה מעשה שטן והוא בדרך לארץ ישראל. בתפרש צדי ד' 1934, תכף אחרי פסח, הם יצאו מבגדד, דרך דמשק, טבריה, ישר לירושלים. שני בנים מהמשפחה, משה, זיכרונו לברכה, שהוא נהרג פה בכלא המרכזי בירושלים כחבר לחי. משה ברזני. משה ברזני. עולה גרדום. משה ומאיר פיינשטיין, הם פוצצו את עצמם בתא הנידונים למוות, לפני שהבריטים שלחו בהם את ידם. והיום באים אנשים ומזלזלים בכל הערך שהמקום הזה מייצג. תראה איזה מקום בנו לנו פה. אין חצר כזאת בירושלים. אין דבר כזה. נכון, זה מת ליפול. נכון, זה מתקלף. אבל אתה יודע שעל העץ רימון הזה כתב אלי אמיר פסקה שלמה בספר שלו? כי הוא חשב שזה מיוחד. תנו לייחודיות, תנו סבלנות. תשאירו את בית הכנסת. הם באו לכאן עם הילדים למקום הקסום שבו גדלו, נושאים זיכרונות וחוויות ילדות, נאבקים לשמור על מורשת אבות. מה אתם אומרים על זה שהורסים את הבית כנסת של הסבא שלכם, סבא רבא? זה באמת לא נתפס, זה נורא. זה קשה, זה נוראי. אני בעזרת השם רוצה שהילד שלי, שהברית שלו והבר מצווה שלו יתקיימו פה, ולהמשיך את המורשת של סבא שלי, של סבא רבא שלי, של כל המורשת פה, בעזרת השם. יש כאן משהו שאי אפשר להרוס את הדבר הזה, אי אפשר. אנחנו, מה שאני זוכר את עצמי, אנחנו כאילו באים לפה, אני יושב ליד סבא שלי שם. זה... כן, הבר מצווה שלי הייתה פה, הבר מצווה של אח שלי הייתה פה, הברית שלנו הייתה פה, זה... כאילו זה באמת חייב להישאר. אז שוב, הסיפור הוא כסף, שיקולים של אנשים רודפי ממון שמתעלמים מערכים קדושים. הכל לצערי נמדד בכסף. מתחיל בכסף, נגמר בכסף. יש גבול עד לאן, לפעמים צריך לעצור שנייה ולהסתכל רגע מעבר לעוד כמה לירות, עוד כמה שקלים, וצריך להסתכל לדברים האלה קצת טיפונת. אנשים פה באמת נתנו את החיים, נתנו פה, עשו כל הכל. גילו ילדים, עשו בריתות, עשו ברית, חתונות. ולכן צריך לפעמים לעצור ולהגיד, רגע, בואו שנייה נחכה ונראה אם אולי אפשר להסתכל קצת אמוציות, קצת רגשות, ולא רק אל כסף וחוזה כזה או חוזה אחר או בית משפט כזה אחר. קהילה מקסימה, ארבלים, אנשים טובים, מנסים לשמור על אופטימיות למרות הכל. אנחנו רק נעלה ונתעצם, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. אתה רוצה לעקור אותנו, אנחנו נוסיף עוד תורה. כן, ועכשיו אנחנו עם התגובה של עיריית ירושלים. ראש העיר ירושלים, משה ליאון, קיבל מספר פניות בנושא ומנסה לסייע ככל שניתן. מדובר בנכס פרטי שנרכש על ידי יזם פרטי. בית המשפט פסק כבר בשנת 2017, עוד בטרם נכנס ראש העיר לתפקידו, כי על בית הכנסת להתפנות. למרות זאת, מנסה ראש העיר לסייע בכדי שבית הכנסת לא יפונה. עכשיו לקצת כלכלה עולמית ולהסכם המתגבש בין איראן לסין, שעל פי התחזיות ישנה את הכללים במזרח התיכון. עם הסכם שיתוף הפעולה המתרקם יתממש, איראן תזכה בגלגל הצלה לכלכלה הקורסת שלה ותעקוף את הסנקציות האמריקניות. סין תרוויח נוכחות אסטרטגית אולי באזור. מצטרף אלינו איציק יהושע, פרשן כלכלה עולמית. שלום, ערב טוב. ערב טוב. נסה להסביר לנו מה ההשלכות של ההסכם הנרקם הזה.
קודם כל הרבה אוויר בריאות של הכלכלה האיראנית. ההסכם הזה מדבר על בערך 400 מיליארד דולר בשני העשורים הקרובים שיכנסו לתוך הכלכלה האיראנית. הסינים, המטרה שלהם זה להשקיע בתשתיות, בכבישים, בנמלים, נדלן, חינוך, משהו שיעזור אחר כך גם לכלכלה וליזמים האיראנים להצמיח את הכלכלה שלהם מבפנים, שהתשתיות האלה ישמשו את הכלכלה לטווח הרחוק. כשזה באמת הסכם ארוך טווח, אמור להיחתם ל-25 שנה. כן, זה הסכם מאוד ארוך. מעבר לזה, הסינים מרוויחים פה ממש הסכם גז בזול בעקבות הנפילה של כל המניות, בעקבות תקופת הקורונה. גז ונפט, סליחה, בזול לתקופה הקרובה. זה לא רק התקופה הקרובה, זה הסכם לעשרות שנים קדימה. אבל מה שעוד מעניין פה בסיפור הזה, הסינים הם לא אלטרואיסטים. את הסינים מעניין דבר אחד, הסינים. והמטרה של הסינים פה זה להחליש את האמריקאים. איך הם מתכוונים לעשות את זה? אחד הסעיפים הכי מעניינים בחוזה הזה, זה מאבק בסנקציות האמריקאיות, לעזור לאיראנים להתגבר על זה. מה הם עושים? הם הולכים להילחם בדולר האמריקאי. הרי היום האיראנים, הבעיה הכי גדולה שלהם זה לסחור במערכת הבינלאומית, כי המסחר מתקיים בדולרים. וברגע שאתה סוחר בדולרים, הכל עובר דרך המערכת הבינלאומית סוויפט, שלמעשה האמריקאים שולטים בה. כן. אז הסינים הבינו שבשביל זה צריך למצוא מטבע אחר. הם הולכים להשקיע עכשיו בפתיחת 5 בורסות קריפטו, שדרכם איראנים יוכלו למקנות ולמכור ביטקוין. עם הביטקוין, מעניין. בגלל שזה כלכלה, בגלל שזה טכנולוגיה כל כך מתוחכמת, האיראנים, בתקווה ובתקוותם של הסינים, יוכלו לסחור עם העולם, וככה להחליש את הדולר, ולהחליש את האמריקאים בזירה בינלאומית. וגם הסינים יוכלו להתרחב אסטרטגית למזרח התיכון. כמובן שלמזרח התיכון זה משפיע, זה משפיע עלינו, זה משפיע על היכולת ללחוץ אותם כלכלית, זה המון כסף, המון תשתיות, יש להם אינפלציה של 88% בחודש האחרון. אז לחלוטין זה הולך לשנות גם את המזרח התיכון בתקופה הקרובה. כן, אולי עוד עניין איתך, איציק, הסיפור של נובל אנרג'י שנמכרת לאחת מ-10 חברות הנפט הגדולות בעולם. נכון, נובל אנרג'י שמפיקה פה גז מול חופנו, את מאגר לוויתן ומאגר תמר, נמכרה ב$5 מיליארד, אבל הסיפור זה למה שחקן כל כך גדול כמו שברון העולמית, אחת החברות הכי גדולות בעולם, לא על בתעשייה. משקיעים במאגר גז קטן. זה חברה שעושה $130 מיליארד רווח בשנה. מה היא עושה פה במאגר כזה קטן? איך ישראל מעניינת אותם? אז התשובה היא שישראל לא מעניינת אותם. אבל ישראל, ביחד עם מצרים, ביחד עם לבנון, קפריסין, יוון, ועם היכולת של כל הקבוצת מדינות הזאת לבנות עכשיו את אותו צינור שיוליך גז מהאזור שלנו, ויהיה ספק מרכזי של מערב אירופה, ולהתחרות ברוסים, זה מעניין, זה הסכם גיאופוליטי. זה גיאופוליטי לשברון, וזה גיאופוליטי גם בשבילנו. כי בכל מקום שיש רווחה, שיש הכנסה טובה, לא רבים. אנחנו רואים את זה מול חופנו בים בעשור האחרון. איכשהו, כל החלוקה מסתדרת. אנחנו קוטחים באזור שלנו, המצרים בשלהם, הלבנונים בשלהם, ובים לא רבים. ביבשה, אולי בצפון יש ריב, אבל בים לא רבים. לכן, הסכם כזה, שדרכו אנחנו נוכל כולנו לשתף פעולה, באמצעות שברון שתוביל את זה, ולהיות ספק גז לכל מערב אירופה, בהכרח אמור לשפר פה את המאזן הגיאופוליטי של כל האזור, ליותר יציב ושקט, וזה כמובן מעולה לישראל. כן, לא פחות ממדים. תמיד מעניין כשאתה מגיע אלינו. איציק יהושע, תודה רבה לך. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו רעיון שערך עודד מנשה עם חברת הכנסת הילד שקד. ב9, ממש אוטוטו הפטריוטים, וב10, האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.